חוקר המוזיקה העברית, האינדיאנה ג'ונס של הגיטריסטים, המלחינים והכותבים, איש הדודיפדיה, דודי פטימר בכבודו ועצמו. מה נשמע, דודי? בסדר, מה שלומך, קובי? מרגש אותי ששמת. נכון, שיר יפה? כן, ניקולאי קודריצקי, אתה יודע, זה היה אגדה כשהייתי ילד. אתה מכיר את הדמות שעליו הוא נכתב? אני אוהב אותו כשיר. זה הכדורגלן של בני יהודה, ניקולאי קודריצקי, שנהרג בטרגדיה, אם אני לא טועה, בשנות ה-90. אתה רואה, אתה מלמד אותי משהו. יפה. אז מה הבאת לנו? מה יש לך בסל? האמת שהבאתי היום איזה משהו מיוחד, אבל אני חייב להזכיר שני דברים שקשורים אבל לא קשורים. כי אנחנו בשבוע כזה שבהם נפרדנו משלושה מוזיקאים, כן, זה קרה, וחשוב לי ככה להזכיר במשפט או שתיים את השניים האחרים, ולהגיע למה שזה, רק כדי לחלוק כבוד כזה. אז קודם כל, אברהם בר-עוז, משורר ותמונאי, נפטר השבוע, והוא כתב לא מעט קלאסיקות, המלאך הטוב יופיע, של לילית נגר. המלאך הטוב יופיע. הוא ניגן, הוא פתח את התוכנית שלנו לפני שלוש או ארבע תוכניות. השיר הזה. איזה יופי. כן, אז הוא כתב את הטקסט של השיר הזה, שיר שזכה במקום הראשון, בפסטיבל הזמר המזרחי, בערבות לחיש על גמלי, וכל מיני שירים כאלה שהיו מעין פופ ים תיכון, פופ תימני נקרא לזה ככה. כן, כן, מאמן. בטח, אני מת על הסגנון הזה. וגדעון ויגדר אויז, שהיה אקורדיוניסט בלהקת גייסות השריון, בשנות ה-60, הוא ניגן בשיר סוען בדמי הליל, היה שיר כזה בתקופה הילאית. ועכשיו הגענו לנושא שלנו, שזה סוג של טרגדיה, שמוליק אביגל. שמוליק אביגל, היה לו כינוי בשם שמוליק הסוס. כן. למה? כי זה היה כינוי שהדביקו לו חברי להקות הקצב, הוא היה בתקופה ההיא של שנות ה-60, 70, התקופה של אלו הימים של מועדון הקליפסו ברמלה ומועדון הקריש וכו', והוא היה למעשה, מצד אחד הוא היה רוקר בלהקות כמו הגל החדש, הנזירים עם מאיר ישראל המתוסף המיתולוגי, הסוס הלבן וכו', ובשלם מסוים הוא החליט לעבור לנסות את מזלו בחול, ושים לב, הוא הפך לכוכב ברמה של סופרסטאר, אליל נוער, אם נקרא לזה ככה, של עולם המטל בהולנד. הוא הצטרף ללהקת רוק בשם פיקצ'ר, וזו הייתה להקה שבאמת הייתה אחת החלוצות של מטל בהולנד, ושם הוא באמת נחשב לסטאר, כי אז הסצנה של המטל, אתה יודע, היו להם פריקים כאלה, גרופיות וגרופים של קהל שבאמת הולך עד הסוף, והוא היה באמת חלק בלתי נפרד מהסצנה, גם כיוצר, גם כמלחין, וזה ישראלי משלנו, שתבין, מרוקאי שהגיע לארץ בשנות ה-50, ונסע להצליח שם בחול, ובאמת הוא הפך ל... סנסציה בעולם המטל. בשנות ה-90 הוא עבר לניו יורק וגם המשיך עם המוזיקה, והאמת שדיברנו לפני איזה חודשיים איתו איזה רעיון, ולא, באמת לא היה לי מושג שמשהו כזה, שזו פסיכה אחרונה, כי הקורונה באה ולקחה לו את החיים. מה, הוא נפטר מקורונה? מקורונה נפטר, ממש מקורונה. וכל הקטע שהוא נפטר ביום שישי שעבר, וביום לפני יומיים הוא היה אמור לחגוג יום הולדת 76. וואי. אז זה סיפור באמת טרגי, וחשוב להזכיר את שמוליק אביגל, ואנחנו נשמע אותו במיטבו, דווקא בעברית. שיר, היה אז קומיקאי בשם אבי בעת, היה, כאילו היום הוא כבר לא בתחום, אבל הוא עדיין איתנו. אבי בעת היה כמו אבנר דן כזה. כן. קומיקאי במועדונים, הוא ניהל את מועדון חצות וחצי, היה מועדון כזה בתקופה ההיא באזור המרכז. והוא בא ללהקת הגל החדש, שבה שמוליק היה גם חבר, ואמר להם, אני רוצה להוציא תקליט רוק. עכשיו, בתקופה היא, אלו היו הזמנים, אז אבי קרפל, מיודענו, כן, אבי קרפל כתב והלחין שני שירים. בוא נגיד שבגל החדש, מלבד קרפל, כגיטריסט מוביל, שמוליק היה הזמר, הסולן, אילן דודמן בס, סמי וילה קלידים, ואמיל שרבני טופים, והם הקליטו תקליטון.
עם אבי בעת, שבשיר כך הם החיים, שמוליק הוא הסולן. אבי בעת עושה לו קולות ליווי, הפעם כאילו הפוך, כי בשיר הקודם אבי בעת היה הסולן. והשיר כך הם החיים זה שיר שמקבל משמעות גם היום. זה שיר על אנשים שצריכים, שרוצים לרדוף אחרי הכסף, לרדוף אחרי האינסטנט, וצריכים להבין שהחיים זה לא בדיוק כמו שמתכננים אותם. וואלה. אז אנחנו נשמע את השיר הבאמת נפלא הזה משנת 1972, לזכרו של שמוליק אביגל, אילה כתגל החדש. כך הם החיים. טוב, תודה רבה לך, דודי פטימר, ברוך תהיה, שבת שלום ומבורכת לך. טוב.